כל יום סרטון. אתמול עלתה לי מחשבה לקראת השבוע הבא שיש לנו איזשהו משחק מעניין בליגה עם הנערות שאני מאמן. עלתה מחשבה האם אנחנו מוכנים למשחק. מוכנות. האם ברמה הטקטית נדע מה לעשות מול הקבוצה השנייה. האם אנחנו מוכנים לשחקניות שיש להם. המחשבה הזאת עלתה לי כבר כמה פעמים. ויש גם סיבה שאני לובש עכשיו את החולצה הזאת שאני לובש, שאומרת Games End, Training Doesn't. אמרתי לעצמי, האם בכלל יש צורך בגיל הזה לחשוב על הקבוצה השנייה? זאת אומרת, ברור שאם נחשוב על הקבוצה השנייה ונדע בדיוק מה הם עושות בהתקפה ובהגנה, ונדע מי השחקניות, אם ימניות או שמאליות, אם אוהבות לחדור או אוהבות לקלוע, ברור שכאילו אם נחשוב על כל זה, אז הסיכוי שננצח יעלה. זה לא מבטיח לנו ניצחון, אבל זה עוזר לשפר את הסיכוי לניצחון. ואז שאלתי את עצמי, האם זה בכלל נחוץ? וכל פעם שאני שואל את עצמי האם זה נחוץ, אני אומר לעצמי שלא. זאת אומרת, ברציונל, במחשבה, ברור לי שזה לא נחוץ. אנחנו קבוצה צעירה, רוב השחקניות אצלנו בכלל עוד לא הפכו להיות בנות 15. אנחנו משחקים בליגה של 15-16. אז אני אומר לעצמי שלא. אבל הרגש כל הזמן כזה, הרגש רוצה לנצח, הרגש רוצה לנצל כל יתרון קטן שאפשר יהיה להשיג. והמאבק הזה בין הרגש לבין השכל, המאבק הזה בין לרצות לנצח לבין לדעת שזה לא מה שחשוב כרגע, נמצא כל הזמן. זאת המחשבה להיום. כל יום סרטון.